אקדמי הדורות הבאים בכנסת, אז כרגע לפחות אין מי שיגן עליו. אולי צריך לפתוח אותה מחדש בקדנציה הבאה, אלון לטיפולך. ורק הערה לשונית אחת, שאני בפעם הראשונה שאמרתי בשידור בגלי צה"ל את המילה דוח, קיבלנו SMS זוהם מאבשלום קור, כי צריך לומר דוח. בפעם השנייה זה כבר מתקרב לכדי כיתת יורים, זה לא משהו שכדאי להתעסק איתו. אוקיי, דרשו לי בשלב הזה להזמין את חברי פאנל המגיבים שלנו, את הדוקטור מיקי ארן, יושבת ראש דירקטוריון המועצה לצרכנות, לשעבר מנכ"לית המשרד להגנת הסביבה, הגברת סמדר בת אדם, סמדר איפה? פה? לשעבר ראש מטה, עד לאחרונה ראש מטה שר האנרגיה והמים ומועמדת ברשימת הליכוד ביתנו לכנסת, ומר אשר שכטר, אשר איפה אתה? כתב כלכלה עולמית בדה מרקר ומחבר הספר רוטשילד כרוניקה של מחאה. אשר בימים של מחאת האוהלים ברוטשילד לא היה בישראל עיתונאי, דוקומנטריסט, סופר, איש קולנוע שלא אמר לעצמו אני חייב לעשות על זה ספר או סרט. אז אשר עשה. והנה הוא פה איתנו לדבר גם על זה. אנחנו נעשה סבב קצר ראשוני שלכם, של כל אחד מכם, שבו תגיבו על הדוח שעיינתם בו בימים האחרונים, תגובה ראשונית וכללית. אחרי זה נעבור לשאלות יותר ספציפיות ובשאיפה כמה שיותר גם לפתוח לדיון, להערות, לשאלות וכן הלאה מהקהל. דוקטור מיקי ארן, בבקשה, את מוזמנת לפתוח. אני חושבת שקודם כל אני רוצה לברך את העושים במלאכה, אין ספק שזו עבודה יפה ומעניינת, ואני דווקא בסוף דבריי רוצה להסביר למה. אני גם מתחברת למה שאמר אביב לביא, וגם מה שנאמר שם, אלה לא דברים חדשים, סליחה שאני אומרת את זה, אלה לגמרי לא דברים חדשים, אלה דברים, אני ב-2000 וכמה, קשה לספור כבר עד אז, אני יודעת, 2003 הוא עברה בממשלה החלטת ממשלה על פיתוח בר קיימא שחייבה את כל המשרדים והביאה לשינוי מאוד מאוד מהותי, לא מספיק אבל מהותי, זאת אומרת בוודאי עושים הרבה. עכשיו מעבר לזה יש את העבודה של מכון ירושלים שהיא מאוד דומה בהרבה היבטים, מלבד לעובדה שצריך להוסיף כמה אפסים לכמות הדפים. אני חושבת שהיתרון של זה הוא בזה שזה איך נקרא לזה, האסנס של הנושא ולא, ואני בעוונותיי כתבתי להם גם עבודה בנושא צרכנות בת קיימא, ואני מזהה המון נקודות שוות, משום שאני אקח דוגמאות שאתם נותנים בחוברת הזו שלכם. למשל, ניקח את הנתיב המהיר. מדינת ישראל הצליחה תוך שנה להביא לשינוי צרכני, שינוי התנהגות צרכנית, שינוי של הצרכנים בצורה שבה הם צורכים תחבורה. במקום לנסוע עם המכונית שלהם, הם עברו באלפים לנסוע בתחבורה ציבורית. אני לא מדברת על אלה שנוסעים עם המכונית שלהם, אלא לאלה שלוקחים את... סליחה? לאן זה קשור? רק רגע, אני מדברת על התוצאה. תוצאה שהיא שינוי התנהגות צרכנית. תסתכלו מה קרה בנושא המים. ב-2009 הצריכת המים במדינת ישראל ירדה ב9%, אחרי שבמשך 10 שנים היא עלתה ב95%. זה אחד ההישגים הגדולים בעולם בהיבט של צריכת מים. זה שינוי התנהגות צרכנית. מישהו שכנע את הצרכן להפסיק להשתמש במים. תסתכלו בתל אביב, כמה אנשים נוסעים באופניים. מישהו שכנע את האזרחים בתל אביב לנסוע על אופניים במקום כל מיני אלטרנטיבות אחרות, ויש גם מתחומים אחרים. חגורת הבטיחות, כולכם חוגרים חגורת הבטיחות במכונית, עישון, תראו כמה ירד העישון במדינת ישראל באוכלוסיות מסוימות, לא בכל מקום, ירד בצורה לא רגילה, וכן הלאה, יש אי אלו דוגמאות. בעצם מה שאנחנו רוצים זה שינוי התנהגות צרכנית, אנחנו רוצים שהצרכן יצרוך פחות אנרגיה, ברור שבמחירים הקיימים של החשמל זה לא יקרה, אנחנו רוצים שהצרכן יעבור לצריכה אחרת של האנרגיה, ישתמש אחרת במוצרים. עכשיו, איך משיגים את זה? זאת השאלה, איך משיגים את זה? אז אתם הנחתם, ובצדק רב, את 5 העקרונות שאם הממשלה תקבל אותם בעקיפין, יהיה פה שינוי התנהגות של הציבור. אבל אם נסתכל על זה לרגע מנקודת שינוי התנהגות הציבור, יש פה עקרונות מאוד פשוטים, והם מחזירים אותי חזרה אל החוברת הזאת. צריך להשתמש כמובן ברגולציה.
אסור לך לזרוק פה, אתה תזרוק פה את הפסולת שלך וכולי, אסור לך לעשות ככה ואסור לך לעשות ככה, ויש אכיפה. מיסוי ירוק, נתתי את הדוגמה של המכוניות, גם אני נתתי אותה בעבודה שלי, איך מדינת ישראל שינתה את היבוא של המכוניות ועברה ממכוניות מזהמות להרבה פחות מכוניות מזהמות ומכוניות הרבה יותר קטנות, בעזרת מיסוי. כלים כלכליים, כלים חוקיים, רגולציה, מה מותר לך ומה אסור לך, אבל זה לא מספיק, צריך גם כלים אינפורמטיביים, חינוך, כלים אינפורמטיביים, כלים של חינוך, שיתוף. אני אתן לכם עוד דוגמה להתנהגות צרכנית שהיא מאוד מאוד חשובה ויכולה לשתף אותנו, וזה לשפר את מעמדה של מדינת ישראל ומתחבר לנושא הזה של כלכלה ירוקה, לא צווארון ירוק, כי צווארון ירוק זה בדרך כלל אלה שעובדים בפאנלים הסולאריים וכולי, אתם ממליצים על זה. תחשבו על זה שאחד הנושאים בשיפור צרכני הוא מעבר ממוצרים לשירותים. למה הכוונה במעבר ממוצרים לשירותים? זירוקס התחילה בזה. במקום לצלם, שאתה יהיה לך מכונת צילום, שירותי צילום אתה מקבל, ואז הם למדו שככה זה נורא טוב להם, כי הם יכולים לבוא למפעל אחר כך ולהחליף את המכונת צילום היא לא של האיש של זירוקס. הוא מחליף להם את זה בתום השימוש, ועל ידי כך שומר על האינטרסים שלו. אבל אותו דבר, תחשבו על המחשבים, על הטלפונים האלה שאנחנו משתמשים בהם, על השיחה הזאת. זה שימוש בשירות במקום מוצר. במקום שהוא יבוא ויגיע הנה, במקום שהוא יטוס, במקום שהוא ישתמש בדם, הוא ישתמש בווידאו, במקרה הזה בטכנולוגיית IT. במקום שיהיה לכל חברה שרתים משלה, היום יש ענן. בענן יכולים כולם להשתמש, ויש חיסכון במשאבים. זה מה שהוא אמר, אחד העקרונות של ה-New Deal, זה שימוש מופחת ב-resources. מדינת ישראל יש לה יתרון עצום בתחום הזה. משום שיש לנו את הטכנולוגיה הזאת, משום שאצלנו החדירה של הסמארטפונים וכולי היא ב-35% יותר מאשר במקומות אחרים. אצלנו יכולים לפתח את כל הטכנולוגיה הזאת שאומרת, תשתמשו פחות במוצרים, תעברו לשירותים, כמו האופניים דרך אגב שמזכירים אותם. זה גם כן שירות. יש לך שירות של אופניים, במקום לקחת את האופניים. יש זיפקר. אתה קורא למכונית, אתה לא צריך מכונית. בערים צפופות זה מה שקורה. אתם נכנסים לברלין, אין שם בכלל צפיפות, כי כל התחבורה הציבורית והאופניים והזיפקר וכל הדברים האלה עובדים כל כך טוב, שאין בכלל עומס כתוצאה מזה. ולכן היוזמה היא חשובה, גם היוזמה העסקית. זאת אומרת, מעבר לכל שאר הגורמים שמניתי, צריך גם יוזמה עסקית. אבל יש את הפן הזה של השיתוף הציבור שהוא קריטי ובלעדיו אי אפשר, חינוך, והמקבלי ההחלטות הם גם הציבור. גם אותם צריך לחנך. הם לא יזיזו שום דבר אם הם לא יבינו לאן הם הולכים ומה הם עושים. אני זוכרת שבזמנו היה, שזה היה פואד בזמנו, משהו כזה באנרגיה, אמר לי, מה, פחות או יותר במילים האלו, אל תצטטו אותי, כי זה לא בדיוק ככה הוא אמר את זה, אבל פחות או יותר יצא מתוך דבריו, את בלבל את המוח, משהו כאילו, על מה את מדברת? אבל לא היה יחידי, הרבה מהם, גם אנשי האוצר אז בזמנו, לא הבינו את זה, אבל היום, האנשים של האוצר, למשל, הם צעירים, הם משכילים, הם מבינים את התחום הזה של ה-Green New Deal, החוברת הזאת עושה בדיוק את הצעד הכי נכון לשיתוף הציבור, שזה ה-NGO במקרה הזה, אבל זה הרבה יותר מזה, יש פה עשרות אנשים שהשתתפו בדבר הזה, עם הממשלה. זאת השקיפות שצריך אותה בצד של הציבור. יש כאן דבר שהוא אומר, הנה קחו משהו פשוט יחסית, נכון יחסית פשוט, ומעורב בו הציבור, כי בלי לשכנע את מקבלי ההחלטות, זה הפוך אצלנו. קודם, אתה צריך שמקבל ההחלטות יחליט שהוא רוצה את זה, ואז יהיה לו הרבה יותר קל לקחת כל מיני כאלה דברים ולהשתמש בהם. כל זמן שלא שכנענו אותם, שנדרש שינוי בהתנהגות הציבור, זה לא יעבוד. ועוד מילה אחת על שינוי התנהגות צרכנית. פרופסור, אני לא ממציאה פה שום דבר, פרופסור טים ג'קסון כתב מאמרים שלמים על איך זה נקרא? motivating consumerism, משהו כזה, behavior, motivating, זאת אומרת, איך גורמים למוטיבציה, איך גורמים לדבר הזה? כי זה בעצם מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לשנות את ההתנהגות של הצרכן, וכדי לגרום לזה, אנחנו צריכים את כל המרכיבים, כלכליים, המיסוי הירוק,
אני חוזרת למה שאמרתי קודם, וחינוך מקבלי ההחלטות, אני מוסיפה את זה כחלק מהחינוך גם של הקהל וגם של מקבלי ההחלטות, ובלי זה לא יזוז כלום, ולכן זה בהחלט צעד בכיוון הנכון. אמרת שלא יחסכו חשמל בגלל מחירי האנרגיה הנוכחיים? בוודאי. מדינת ישראל. אני משווה את זה תמיד למים. אולי במדדים, אם אתה עושה מדדים נכונים, אני לא רוצה להקדים את המאוחר, אני לא יודעת, אבל אם יש לך מדד נכון שמראה לך למשל עצימות אנרגיה, כמה אנרגיה, כמה נגיד דלק אתה צריך ליחידת GDP אחת, כן? ואתה משווה מדינת ישראל למקומות אחרים בעולם, נגיד במים, אנחנו יעילים בצורה שהיא מדהימה פשוט, אני לא יודעת עוד איך חסכו ב-2009, זה מדהים. אתה מביא את זה בעזרת חיבור של כל הכלים כולם ביחד, אם אתה גם הולך על אכיפה, וגם יש איזה ענישה, וגם יש קמפיין בטלוויזיה, וגם אתה מוסיף לזה חינוך, אז אנשים זזים. בחשמל, למה שיזוזו? במחיר של החשמל, נכון, יש הרבה שכבות שזה עדיין יקר להם, אבל אין עובדה. אנחנו רואים שכשהממשלה כן עושה משהו, מקררים, ואומרת עכשיו תקנו מקרר יותר זול, יותר יעיל ויותר זול, אז האנשים הולכים על זה בכמויות גדולות מאוד, וזה יכול להביא לחיסכון, אבל זה לא מספיק בפני עצמו. סמדר לידך משמינה מנחת, כן. אין לי ספק, מה שאני אומרת, זה צריך את החבילה של הכלים, זה לא מספיק מיסוי ירוק. אם מישהו יעשה רק מיסוי ירוק, זה יביא עליו צעקות ולא יודעת מה, ואם אתה לוקח את כל החבילה כולה ומנתח אותה בעזרת כל מיני מדדים ומשווה למה שקורה בעולם, אז אתה מגלה לתדהמתך שהמים זה אוקיי, אפשר עוד לחסוך קצת, יש בעיות כאלה ואחרות, אבל חשמל זו הבעיה שלה. סמדר, תודה. מיקי, תודה. לא, אבל כל מה שסיפרת על 2009 על המים היה ב-2009, מאז עברו 3 שנים יותר בעייתיות במשק המים מבחינת הצריכה. יכול להיות שצריך לשנות, אני רק רציתי להראות דוגמה איך כשהמדינה מחליטה ואוספת את כל הכלים של החקיקה ושל הכנס ושל הקמפיין ושל ההתאגדויות החדשות של תאגידי המים, היא מביאה למטרה שאותה יצאה, שינוי הרגלי צריכה, אתה משתמש פחות במים, זו עובדה. ותשתית, נכון. נכון מאוד, אני שכחתי את זה וטים ג'קסון, אני מקבלת את התיקון, בכל הדוגמאות שנתתי, המדינה שמה תשתית. תשתית, זה בוודאי, הכביש המהיר היא התשתית, לנתיב המהיר זה תשתית. אגב, דוגמה מאוד עדכנית לעניין של שירותים במקום מוצרים, זה שעיריית תל אביב הודיעה אתמול שבנוסף להרחבת פרויקט האופניים, היא גם מתכוונת לשים בעיר מכוניות קטנות להשכרה, מכוניות שגם מקווים שהן יהיו חשמליות ומגניבות, אז בכלל לזה, ושאלו אותי היום, מגניבות, חשמליות ומגניבות, ושאלו אותי היום, אבל זה מכוניות, אז מה עשינו בזה? זה מכונית במקום מכונית, והתשובה היא כמובן, בוודאי, זה חוסך מקומות חניה, בוודאי. אגב, יש פרויקט כזה בכל גוש דן שנקרא Car to Go ועובד מצוין, לדעתי פשוט צריך להלאים אותו במקום לפתוח חדשים. סמדר, קראת את הדוח, קראת את פרק האנרגיה, עסקת באנרגיה ב4 שנים האחרונות, הרבה כאב ראש היה לך בגלל אנרגיה ב4 שנים האחרונות, ומה את אומרת לנו? קודם כל אני שמחה על התקווה שמיקי כאן הרימה, כי בדרך כלל בכינוסים האלה אנחנו עסוקים בכמה הכל רע, וכמה אנחנו מפגרים ביחס לאחרים, אבל אני דווקא שנייה רוצה לעשות פסק זמן ולרייצ'ל, רייצ'ל? לא רחל? רייצ'ל? בסדר. בקשר למפלגה הזאת שחשבת על הבן שלך, בצעירותי היה הסרט הנוער לשלטון. זה רעיון מאוד גרוע להציע לילדים מפלגות, הם מכניסים אותנו אחר כך לקונסנטרייט, נכון? את זוכרת את הסרט הזה? לא טוב, לא טוב. זה בקשר אליהם. עכשיו, אני רוצה להמשיך את הכיוון של התקווה, אני אעשה פה במעבר מהיר, כי באמת חלק מההמלצות פשוט מיושם, והיה כדאי שהנתונים ייכנסו לדוח, ואני עושה את הדברים ממש ככה, קולטת אותם מהזיכרון. בואו נדבר על התייעלות אנרגטית. כשאנחנו נכנסנו למשרד לפני 4 שנים, התקציב לנושא של התייעלות אנרגטית היה 6 מלש"ח. היום התקציב הדו-שנתי 600 מלש"ח, קצת יותר מ-600 מלש"ח. מחולק בין 3 משרדים, עיקרו במשרד האנרגיה והמים, מעל ל-300, המקררים שמיקי דיברה עליהם, אנחנו עכשיו בדרך ל100,000 מקררים, גם חברתי, גם צודק, גם
מניע את הציבור. אגב, השפיע על כל המשק לגבי הורדת מחירים. אני לא משוכנעת שהשפיע על כל המשק לגבי הורדת מחירים וגם צריכה של מקררים יעילים אנרגטית. כי המקררים שאנחנו ממליצים עליהם הם כמובן כל המטרה שהמקררים יהיו מקררים יעילים אנרגטית, כאשר חלק מהעסקה הוא הובלה לבית הלקוח, נטילת המקרר הישן והלא יעיל וגריטתו. כלומר גם דאגה לכך שהמקרר הישן לא יחזור לשוק לשימוש נוסף, וכך גם במזגנים, ואנחנו בדרך לדודי שמש ועוד ועוד ומנורות. 100%, לאמץ רעיונות טובים זה רק טוב. בבקשה. דודי שמש, מבצע לרכישת דודי שמש, להגברת השימוש בדודי שמש או החלפה של דודים ישנים ולא יעילים בדודים חדשים ויעילים יותר. אז ויש גם חקיקה שקידמה עוד שימוש בדודי שמש, כי הרי גם בדודי שמש יש לנו בעיה שבעצם אין אכיפה מעל 4 קומות, אין צורך להשתמש בדודי שמש, ופה אנחנו גם במושב האחרון של הכנסת עוד היה ניסיון לסיים את החוק הזה, אני אפילו לא משוכנעת אם חקיקתו הסתיימה. אז זה ממש באמת על קצה המזלג בנושא, בהמחשה של הנושא של ההתייעלות האנרגטית. איסור יבוא של נורות ליבון למשל, שיווק לעומת זאת ומבצע של מנורות חסכניות, 1.5 מיליון נורות חסכניות במחיר במארזים של 3 נורות במחיר של 20 ש"ח. גם זה ערך שינוי רוחבי בכל השוק והשפיע על כל המשק בנושא הזה, גם בנושא תקציב פרסום שעמדנו עליו, ולשמחתי אגב פרסום, אני חשבתי על זה כי זה באמת נושא שאני מאוד קרוב לליבי ואני עוסקת בו. בואו תראו איזה מעבר אנחנו עברנו, איזה שינוי תפיסתי באמת אנחנו עברנו מאז שכאשר אני הייתי ילדה, הפרסום שאני זוכרת אותו הוא יותר חשמל פחות עמל. אחר כך לפני כמה שנים הייתה לנו גברת צ'יבוטרו שכבר המליצה שחשמל לא בבת אחת, אם אתם זוכרים זה היה מצוין. אנחנו פינינו לכם 30 שניות כדי ללכת ולכבות את החשמל המיותר בחדרים בבית, ואנחנו גם שאלנו בקיץ האחרון למה בצהריים, ואנחנו גם מקיימים את אותם מבצעים. אני כל הזמן אומרת אנחנו, אני צריכה לציין שאני כבר אחרת עוד לא יקנו לי. רוחנית, את עדיין במשרד האנרגיה. לא, אחר כך יפסלו את מועמדותי, כי הרי אני כבר לא במשרד, אבל באמת הנושא הזה, נושא שאנחנו מאוד מאוד נסחפנו אליו, בתוך דיאלוג רציף וקבוע עם ארגוני הסביבה. אני חושבת שפה הפורום לאנרגיה היה מאוד מאוד פעיל בנושאים האלה. אז כאן באמת עברנו... סמדר, יש לזה כבר תוצאות בצריכת האנרגיה של המשק הישראלי, או שאין תוצאות, או שמוקדם לדעת אם יש תוצאות? אין לי כרגע נתון, אני ניסיתי להשיג נתון מאוד מאוד בדוק בנושא הזה, אבל אין לי איזו תוצאה. אנשי המשרד שאמונים על התקנים אמרו לי שרק התקנים החדשים כבר משיגים מחצית המטרה בהתייעלות אנרגטית. אז אין כבר מה לדבר על דברים אחרים. עכשיו תראו... דקה שבלוס אנג'לס הם דחו הקמה של תחנת כוח בגלל כל המהלכים האלה שהם עשו. והנציג של האוצר שהיה שם בסיור ראה את זה, והיה יותר פתוח שהם באו עם הרעיון ולקבל אותו. אוקיי. אז זה בתחום אחד. אני אנסה לא לגעת כרגע גם באנרגיות המתחדשות, כי גם יש פה נתונים שהם קצת שונים מכפי שהם מופיעים פה, אבל אני רוצה להניח דווקא לפתחו של הפורום הזה קונפליקט שממנו אני אעבור גם למים ואז נמשיך את הדיון, כי יש לי כל כך הרבה מה להגיד שאני אפילו לא יודעת איך לסדר את הדברים. ולשמחתי מיקי כבר ככה חלק מן הדברים אמרה. הקונפליקט שאני רוצה להציג בפניכם, שכבר טיפה עלה קודם, שבעצם המגמה שאנחנו כאן
שואפים אליה, המגמה הסביבתית של צריכה מופחתת, נמצאת בקונפליקט עם המחאה החברתית. כי אם אני שמעתי את סתיו שפיר מדברת על הורדת מחירי המים, זה מדד בדוק להעלאת הצריכה. ואם אני שומעת את יאיר לפיד מדבר, זה בדיוק, נכון, אז אני אומרת, יש פה כל כך הרבה דברים להגיד. אם אני שומעת את יאיר לפיד מדבר על ההחלטה שכולנו נלך עליה להפחית את מחירי החשמל ב-20%, כי הם עלו. הוא אמר את זה? כן, הבוקר. מעניין. עכשיו בואו נפתח סוגריים. מחירי החשמל לא עלו. הם חזרו למה שהם היו לפני כמשהו כמו 2.5 או 3 שנים, תקן אותי אם אני טועה. היה מחיר חשמל שהיה מבוסס על הגז, חלקו של הגז המצרי. הגז המצרי פסק מלהגיע אלינו, נאלצנו להשתמש בדלקים יקרים יותר, כמובן מזהמים הרבה יותר. בעקבות הדלקים הללו שהם יקרים, אני לא מדברת כרגע על הזיהום, נאלצנו להעלות את מחיר החשמל. להגנת השר שלי אני חייבת לומר שתפיסתו הייתה שאין זה נכון להוריד את מחיר החשמל. הוא סבר לאותה עת שהדבר הנכון לעשות זה לשמור על מחיר החשמל, לבנות קרן איזון, שאם והיה ויש שינוי בתמהיל הדלקים, נוכל מאותה קרן בלי שהציבור יסבול מהבדלים, מפערים או מתנודתיות של התעריף, הוא יוכל ליהנות מתעריף קבוע. וזה לצערנו לא קרה. אחר כך אתה עברת שתשאל אותי בענייני הממשלה. לא, אבל אם כבר העלית הנקודה הזאת, אז אני רוצה לאתגר אותך, ונדמה לי שמיקי גם רמזה לזה, שאין את זה בחשמל. מחירי החשמל זה נכון שאמרת ירדו, עלו, ועכשיו כבר עברו את הרמה שהם היו באי פעם, והם ברמה גבוהה וגם עתידים לעלות בשנים הקרובות, ויש לא מעט אוכלוסיות בישראל שמתקשים להתמודד איתם, למרות שאני מסכים איתך שבראייה בינלאומית הם לא גבוהים. אבל למה אין בישראל מחיר פרוגרסיבי לחשמל? זאת אומרת שאני, וזה אגב בכל מדד, תקני אותי מיקי אם אני טועה, מפריד בין עשירונים בצורה מאוד מובהקת צריכת החשמל, שאנשים שצורכים הרבה חשמל, משרד האנרגיה, רשות החשמל תאמר להם, תשלמו 10x, ועניים ועשירון תחתון ישלמו x1. אז אני רוצה להגיד שאנחנו נעשה מאמץ מאוד גדול. שוב, אני איך אמרתי קודם, אני לא יודעת מה להגיד קודם ומה אחר כך, כי ביקשת שנדבר. מאמץ גדול שאיפה הוא נעצר? ברשות החשמל. אוקיי. מאמץ שנעצר, זה גם מחזיר אותי להתייעלות אנרגטית, לתוכנית 2020, גם נושא התקציב. אני חושבת שגם אותך שיתפתי במאבק, נאור בוודאי היה שותף למאבק, ואחרים, עד שהושג התקציב, כדי שאנחנו נוכל לבצע את הפעולות האלה. אגב, התייעלות אנרגטית זה ממש משהו שלא צריך לשכנע נגיד תעשייה לעשות. התייעלות אנרגטית זה כסף על הרצפה. אני חושבת שאין תשואה להון טובה יותר מאשר התייעלות אנרגטית. אם אנחנו השקענו במשרד 100,000 שקל בפעולות פשוטות של התייעלות אנרגטית, החלפת תאורה, כיבוי אוטומטי של המכשירים כשאתה יוצא מן החדר וחזרתם כאשר אתה חוזר לחדר, כל רבעון ההחזר, החיסכון היה 17,000 שקלים. אני חושבת שאין תשואה כזאת, אני לא כלכלנית כזו, אבל אני לא חושבת שיש תשואה כזו טובה להון. התעשיינים מתחילים, אבל תעשיינים מתחילים להבין את זה. אנחנו רואים את התזוזה, כי הם מבינים שזה פשוט עסק כלכלי. אנחנו ערכנו סיור בתעשייה אווירית, סיפר לנו בשעתו יאיר שמיר, היום גם הוא מועמד אצלנו ברשימה, שהוא ביצע בתעשייה האווירית התייעלות אנרגטית שחסכה להם 18 מיליון שקל. עכשיו, בעוונותיי, אני לא זוכרת אם זה לחודש או לשנה, אבל לא משנה, החיסכון היה עצום, החיסכון היה במיליוני שקלים. אז גם התעשייה מבינה את זה. במים אנחנו... בבקשה? אין ויכוח, אין ויכוח, פשוט יש כל כך הרבה, יש הרבה דברים צריך. עכשיו אני רוצה רק לקשור את הנושא של
התעריף הפרוגרסיבי למים, ששם כן הצלחנו, חרף התנגדות רשות המים. עד שחברי הכנסת הורידו את זה מסדר היום. יש תעריף שתי פרוגרסיבי, אבל מדרגות. שרוב הציבור בקושי מודע לו. היה יש- היטל בצורת ובוטל. לא, לא, לא. שנייה, אני מדברת על שתי מדרגות, על שתי, אבל אנחנו... רגע, שנייה. יש שתי מדרגות, השאיפה שלנו שתהיינה 3 מדרגות, עם הרחבת המדרגה הראשונה, עם מדרגה ממוצעת, וכמובן עם מדרגה עליונה, למה שאני רוצה לקרוא, אני לא אוהבת את המילה בזבזנים, צרכני יתר, כאלה שיכולים להרשות לעצמם, שמשקים בנדיבות גינות. אגב, דיברנו על תשתיות או על המלצות, יחד עם התייעלות אנרגטית, צריך תמיד לדבר בקווים מקבילים על גינון תואם אקלים. הוא האח התאום של ההתייעלות האנרגטית. אנחנו לא חיים בשוויץ, אנחנו לא חיים באירופה, כאן דשא זה מותרות פראיות, אפשר לעשות, יש הרבה מאוד שיטות אחרות לנהל גינה. אנחנו הייתה תערוכת אגריטק לפני, או אגריטק לפני כמה חודשים, הצגנו שם גינה לדוגמה, ויש דרכים מופלאות ונהדרות לחסוך גם בגינון. אז זה מאבק שאולי אתה תרצה שנדבר עליו לחוד בהקשר הזה של משילות, שבאמת... אז בואי נשאיר את זה לסיבוב הבא, אני רוצה... אני רק שתדעו שהפסקתי באמצע. עוד נחזור אלייך. אשר, בעצם סמדר הרימה לך להנחתה והרימה לי להנחתה לשאלה. המחאה החברתית, שכאמור עקבת אחריה מאוד מקרוב וגם כתבת עליה ספר, הציפה המון נושאים, ערבוביה שלמה של נושאים, שבאותה הפגנה או באותו אוהל או באותו סט של שלטים הייתה דרישה לתחבורה ציבורית טובה ולדיור ציבורי ולמערכת חינוך ובריאות, זאת אומרת למערכות ציבוריות ושירותים איכותיים ובמחיר שווה לכל נפש מצד הממשלה, שאני תופס את זה באמת כצדק חברתי וצדק סביבתי. ובצד השני, ממש באותה נשימה, דרשו להוריד את מחיר הבמבה ולהוריד את מחיר הדלק ועוד כהנה וכהנה דברים שהם במידה רבה ההפך, זאת אומרת הם עידוד צריכה מסוגים מסוימים, לא בהכרח צריכה חיונית, ויש בהם אי צדק חברתי ואי צדק סביבתי. ובמובן הזה אני מרגיש, כמי שחלק גדול מהמחאה החברתית נעל ממש מתחת לחלון שלו, כי אני גר לא רחוק משם, שהיה פה פספוס גדול בלינקג' הזה בין צדק חברתי לצדק סביבתי, שלא נעשה ולא הובן לעומק והוחמץ ברוח הדברים, ולמעשה עד היום בעיניי הוא פוגע בשיח הסביבתי ובקידום של האינטרסים הסביבתיים, וסמדר רמזה לזה במה שהיא אמרה על סתיו שפיר. במה שלך בקיצור. אוקיי, שומעים אותי? אני חושב שזה קשור קודם כל לשני דברים. קודם כל העניין הזה של השלטים הסותרים קשור קודם כל לאופי של המחאה. כל בן אדם מביא את השלט שלו מהבית ולא היה איזשהו היררכיה או מישהו מרכזי שייצר את השלטים. אז כל אחד הביא, אחד אמר אני רוצה חתולים, השני אמר לא רוצה חתולים. אי אפשר לשלוט בזה בסופו של דבר, זה האופי של מחאות היום. אני כן חושב שהעניין הזה של הלינקג' שאתה מדבר עליו בין צדק חלוקתי לצדק סביבתי הוא... יהודית ושרגא דניאל רוצים להתערב בשיחה. אולי זה משהו דחוף, אני לא יודע. מאיה, את נורא פופולרי. אנחנו איתך, אשר. אוקיי. בקיצור, אני מסכים איתך שיש קישור, ויש קישור הדוק אפילו. הוא לא נעשה במחאה למעשה, אבל אני לא חושב שצריך ללכת אפילו עד המחאה. כלומר, אנחנו אומרים, למה במחאה לא היה? יש לנו מערכת בחירות כרגע. מתוכה, הנושאים הסביבתיים הם 0.0 כמה אחוזים? איפה המצע הסביבתי של המפלגות? כלומר, אי אפשר לבוא לציבור בטוענות... למעשה נדמה לי, בלי להעליב אף אחד, ש3 מפלגות השבוע יצאו זה התנועה והתנועה הירוקה מחר, מרץ ביום לפני יומיים, וחד"ש הוציאה נייר סביבתי, תוכנית עבודה סביבתית שלה, של דוב חנין בעיקר. זה, אני לא שמעתי ולא ראיתי שום מפלגה אחרת שעד עכשיו שמה את הנושא הזה, סמדר לטיפולך בפרונט. בדיוק, מרץ חדש, אנחנו מבינים את העניין. העניין הוא פשוט שאנחנו לא יכולים לבוא לציבור בתואנה, למה אתה דורש להוריד את מחיר הבמבה ומקביל להוריד את מחיר המים, ואיך אתה לא מבין שזה קשור אחד לשני, כשאין פה חינוך סביבתי אמיתי, וזה בעצם הנייר הזה הוא מאוד שאפתני, יש בו את כל הדברים הנכונים,
יש בו המון דברים גם מאוד, אני חושב, מרחיקי ראות בכל המובן הזה של מעבר ממודל של תמ"ג וצמיחה למודל שהוא פרוגרסיבי יותר, והמון דברים הרבה יותר מתקדמים שבבירור העולם הולך אליהם. אבל זה תואר למתקדמים, ואני חושב שבישראל אנחנו עוד לא כל כך הגענו לבית ספר יסודי בכל מה שנוגע לחינוך של הציבור בנוגע לקשר הזה. אתה לא שמעת על הבמה באף אחד מהצהרות משהו סביבתי. איפשהו, באיזשהו מקום, אני חושב בעיניי גם חלק מההחמצה הייתה שגם כשדיברו על נושאים שבעיניי הם סביבתיים במובהק, כמו למשל חלוקה צודקת של משאבי ים המלח ומי משלם עליהם כמה, זה לא נתפס כנושא סביבתי, זה הפך להיות דיון חברתי. ואז כשבאים לדבר על סביבה, אומרים סביבה זה למחבקי עצים. נכון, נכון. קודם כל היה ניסיון מודע להתחמק מהעניין הזה של מחבקי עצים, לא מחבקי עצים. אגב, אני חייב לציין, אפרופו רוטשילד, ברוטשילד דווקא היה קומפוסט, והיה ניקיון כל שבוע כדי ניסיון לשלוט בפסולת, כלומר בשטח, ברמת השטח תמיד האנשים הרבה יותר פרוגרסיביים מרמת מקבלי ההחלטות. זה יכול להיות שזה גם נכון בפוליטיקה בסופו של דבר. אני כן חושב שהיה פה איזשהו פספוס, אבל אני חושב שהפספוס נבע ממשהו שהוא מאוד ברור, וזה של הנושאים הסביבתיים, אין שום חשיבות בשיח הציבורי הישראלי. וכל פעם שהנושא הזה מועלה, זה בערך כמו שפעם היו מקבלים נושאים חברתיים לפני המחאה, אנחנו לא שוויץ, אנחנו לא פינלנד, מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום. אני כן רוצה לציין אנקדוטה שאולי לא כולם יודעים או כן יודעים. סעודיה, דווקא סעודיה, אומת הנפט והמדינה שיש לה רק להרוויח מהעלייה במחיר הנפט, מובילה בימים אלה את התוכנית אנרגיה הסולארית הגדולה בעולם, ומבצעת מהפכה מוחלטת במדיניות האנרגיה שלה, כי אפילו היא מבינה שהחגיגה נגמרה. אז למה אנחנו בישראל לא מבינים? אני חושב שזה גם עניין של רדידות השיח, לא רוצה להגיב כרגע על סתיו, יש פה איזשהו משהו של רדידות השיח, של פשוט, זה גם עניין של חשיבה לטווח קצר. בוא נגיד, הטייקונים זה רע, כי היום טייקונים זה באופנה לבקר אותם. בוא נגיד, ים המלח, זאת אומרת, זה עניין של רדידות השיח פשוט, שהשיח הוא מוכוון לפי הספין של היום. נושאים סביבתיים ממהותם הם נושאים שדורשים חשיבה לטווח ארוך, הם דורשים לך לתכנן לעוד 30 שנה, לעוד 40 שנה, לעוד 50 שנה, מה יקרה לילדים שלי, מה יקרה לילדים שלהם, איך אנחנו נבלה וזה לא משהו שהוא פופולרי פה בבחירות, כי האופי של הפוליטיקה, של הממשל הישראלי, הוא משהו שתמיד מוכוון לטווח הקצר, הוא תמיד מוכוון לספין של שבוע הבא. אפרופו נציבות הדורות הבאים שבוטלה, כלומר, זה כבר אינדיקציה לאיפה המדיניות פה מכוונת בסופו של דבר. בגלל זה אני חושב שהנייר הזה ספציפית, כדי להשיג את כל היעדים השאפתניים שלו, קודם כל צריך להתחיל בחינוך של הציבור. ובדיוק כמו שהמחאה במידה רבה חינכה את הציבור בנוגע לחשיבות של נושאים חברתיים וסוגיות חברתיות. אנחנו צריכים איזושהי מחאה סביבתית פה, אנחנו צריכים להבין, אני חושב, את ההשלכות של הדברים שנעשים לנו ושאנחנו עושים בחיי היום-יום שלנו. ובאיזשהו מקום אני חושב שישראלים, אם אתה מסתכל על השיח הציבורי הישראלי כבן אדם זר, כבן אדם שמגיע מחוץ לארץ, בוא נגיד, אתה מקבל את ההרגשה שישראלים, הדבר שהכי פחות אכפת להם זה האוויר שהם נושמים, הפקקים שהם תקועים בהם כל היום, המחיר המים שהם שותים או איכות המים שהם שותים. כלומר, באיזשהו מקום, דווקא הדברים שמכתיבים את החיים שלנו, לא כל כך אכפת לנו מהם, בואו במקום זה נתעסק בשטחים או בסודנים בתל אביב. ואני חושב שכדי להגיע לכלכלה שהיא יותר מוכוונת לטווח ארוך ויותר מושכלת וגם יותר ירוקה, זה עניין של איזשהו שינוי מנטלי בשיח הציבורי הישראלי והעמקה שלו. תודה. אני רוצה לחזור אליכן בשאלה לשתיכן. אני לוקח פשוט מפאת מגבלות הזמן לכיוון אחר או לנקודה אחרת שבעיניי חשובה ומעניינת. אחד הדברים שעולה גם בדוח וגם ברור לכולם זה והזכרת איזה סמדר, זה עניין המשילות. אין כמעט סוגיה שבה לא מעורבים כמה גורמים ממשלתיים, ציבוריים, וכשרוצים לקדם משהו אז אתה נתקל, ואני שומע את זה מפוליטיקאים וממקבלי החלטות שאני יושב איתם כמעט בכל שיחה, ואם יש דבר אחד שהשר להגנת הסביבה גלעד ארדן ושר האנרגיה והמים עוזי לנדאו מסכימים עליו, הסכימו עליו בקדנציה הזאת, זה ששני המשרדים האלה צריכים להיות תחת משרד אחד, כדי שהשר באמת, ככה הם חושבים, כדי שהשר שעומד בראשו יוכל לקדם את הסוגיות האלה, לטפל במשק האנרגיה ובמשק המים באמת בלי שהשני יפריע לו. עכשיו,
תתפלאו או פשוט לשמוע. להעביר את המשאבים שלנו. אבל העיתון של אשר, דה מרקר, פרסם היום ידיעה שהיא בעצם מציפה על פני השטח משהו שמסתובב במסדרונות כבר כמה זמן, ואני גם שמעתי את גלעד ארדן מדבר על זה, שנתניהו שוקל לאחד את משרדי האנרגיה והגנת הסביבה אחרי הבחירות. אני רוצה לומר בסוגריים, סמדר אל תכעסי עליי, אבל ידיעות מהסוג הזה הם גם ספין, כי נתניהו רוצה לשדר את ההרגשה שהוא כבר ראש הממשלה והוא כבר עסוק בתוכניות של מה יקרה בממשלה. אז העיתונות פה היא בדילמה. מצד אחד זה באמת יש דברים, יש מחשבות כאלה, אבל מצד שני בלית ברירה העיתונות גם משתפת פעולה עם הספין ברגע שהיא מפרסמת. כן. זהו, השאלה איך הוא יוותר על תיק. ואז אני רוצה לשאול אתכם, מנכ"לית משרד לשעבר, ראש מטה שר עד לאחרונה, האם איחוד כזה הוא הגיוני, הוא טוב? הייתי שואלת אותו, למה דווקא משרד האנרגיה? תראה, אפשר לחבר את זה עם משרד הפנים כמו שזה היה בעבר. כל בעיות התכנון במדינת ישראל ייפתרו. צ'יק צ'ק יהיה אותו שר, הוא יגיד, עכשיו אני רוצה להקים פה כניסה של גז או משהו אחר, או לבנות או לעשות משהו. זה ייפתר, כי זה יהיה באותו משרד. עם האנרגיה והפנים יהיה ביחד. כן, אפשר גם, לא עם האנרגיה, אז במקרה יצאה דוגמה של האנרגיה, אפשר גם את האנרגיה לחבר, אבל לא, אני דיברתי על משרד להגנת הסביבה. שים אותו במשרד הפנים, הוא היה שם פעם. הוא יכול לחזור עוד פעם, וכל בעיות התכנון במדינת ישראל כאילו ייפתרו. אתה יכול לשים אותה במשטרה, אז כשנגיד ירדפו אחרי מישהו קצת יותר מדי, אז אפשר יהיה אותו שר ויפתור את הבעיה, והיא מיד תיפתר. עכשיו אני רוצה להגיד לך, אין נושא חקלאות. המשרד החקלאות, המשרד נגיד לא נותן להם, נגיד דורש מהם שישתמשו בפחות חומרי הדברה, נגיד, כן? כן. זה מאוד מקשה. לא, אבל מיקי, בכל זאת, אנחנו עושים את שניהם ביחד באותו משרד. גלעד ארדן נכנס למשרד להגנת הסביבה עם המון אנרגיה ירוקה, לזכותו יאמר, וגילה שבתחבורה שולט התחבורה, ובתכנון של שטחים פתוחים שולט הפנים, ובאנרגיה שולט עוזי לנדאו וכן הלאה, ולא נשאר לקדם את מהפכת הפסולת. אז השאלה אם אנחנו רוצים סביבה חזקה, לא צריך לעשות... רגע אחד, אז שיהיה במשרד ראש הממשלה ואיכות סביבה, והוא יהיה אז בכל התחומים, כי אין נושא שאיכות סביבה לא קשורה אליו. לבחור דווקא את האנרגיה, למה דווקא את האנרגיה? אמרתי לך, אפשר לבחור כל אחד, תחבורה, מה, ודאי שצריך שיהיו ביחד, מה זה? זה דבר נורא חשוב. זה שטות מוחלטת. המשרד להגנת הסביבה הוא משרד שעוסק, דרך אגב, היו ניסיונות כאלה בעולם, הם כולם בסופו של דבר מצאו את הדרך להיפרד. ארצות הברית זה בכלל רשות, זה רשות המשרד לאיכות סביבה, זה בכלל לא משרד ממשלתי, ואז גם העומדים בראשו לא מתחלפים כל יומיים ומצהירים הצהרות לפי הבוחרים שלהם, שלא יכולה לבוא בטענות, לא הייתי שר, אולי הייתי עושה אותו דבר, אבל זה מביא להתנהלות עקומה, מוחלטת עקומה, כי המשרד הזה הוא משרד שתפקידו המרכזי רגולציה ואכיפה ומדיניות, ואם הוא משרד מספיק חזק וראש הממשלה חושב שזה חשוב ונותן, אז הוא מכתיב לשרים אחרים מדיניות, לא מעבר, זה מאפשר לו להעביר חקיקה כמו פיתוח בר קיימא, ומאפשר לו חלק ב' שזה מה שחסר, עשיתי בהמלצות שלכם דברים כאלה מעשיים, חלק ב' של החלטת ממשלה בנושא בר קיימא, שנותן למשרד כוח, שהוא מרכז את זה, שיש לו תקציבים וכו'. דרך אגב, כל הצמיחה הירוקה נעשה בשיתוף משרד התמ"ת. למה? כי הם שם מצאו, איכשהו פחות הרגישו שנכנסים להם. הנושאים שמשרד האנרגיה מקיים היום נאמרו במשרד להגנת הסביבה לפני 15 שנה. זה לקח זמן עד שזה חלחל. זה לא נורא. יש דברים שלוקחים זמן. היינו רוצים למצוא קיצורי הדרך, אבל זה קורה. מצב איכות הסביבה היום יותר טוב בהרבה ממה שהוא היה בעבר. אז הדברים מתרחשים, עובדים לא רע, לא לקלקל אותם ולשים משרד של רגולציה ואכיפה בתוך משרד כלכלי. זה טיפשות שאין לה... סמדר, לפי העינונים את מסכימה? לא, כי השר שלך עד לא מזמן תומך. כן, השר שלי... אגב, פשוט כל אחד מהם יצא מנקודת הנחה שזה יהיה הוא. הוא לא לקח בחשבון שזה יהיה השני. בוא, העניין הוא לא פרסונלי. גם גלעד ארדן... שום דבר בפוליטיקה לא פרסונלי. גם עוזי לנדאו, כמובן, אם הבחירות יגיעו לתוצאה המקווה בעיניי, שניהם יהיו שרים. זו לא הבעיה. לא משנה כרגע. אני מוכרחה כאן אנקדוטה. שבוע מלאו לכניסתנו למשרד, כאשר שמעתי את הצהרתו של גלעד ארדן, שעוזי לנדאו דוחף להקמתה של תחנת הכוח הפחמית. שבוע במשרד. אני חושבת שעוד לא ידענו בכלל שהתחנה הפחמית היא קיימת, ואז נאלצנו לתת מענה. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד לעניין הזה...
אני לא כל כך, זה נכון שכל משרד קשור בכל משרד. ואפשר, לא, הרבה משרדים קשורים זה בזה. אנחנו נתקלנו בקשיים רבים מאוד, גם בהפעלת חברת חשמל, גם בדברים אחרים, אבל גם מצאנו, אני לא יודעת אם יש שינוי בצרפת, אבל בצרפת מצאנו שיש שר על לאנרגיה וסביבה, ויש לו 2 תתי שרים, ושני תתי השרים הם במעמד של שר. אז המעמד על זה ראש הממשלה. אני בזמנו, כששרון היה והיו בעיות כאלה, הוא היה מעל ולכן חלק מהמשילות, כיוון שמה שקורה היום זה באמת לדיון קצת יותר רחב, מה שקורה היום שכל קונפליקט בין 2 שרים מתגלגל לפתחו של ראש הממשלה, ואז אם היה לנו מבנה שמאחד משרדים שיש ביניהם כאלה השקות והיה שר על ו2 תתי שרים, זה היה מסתדר, ואם הם חזקים והרגולציה קיימת, אז הדברים... את אומרת שינוי כלשהו במבנה צריך להיות, לא בטוח שייחוד משרדים בפורמט הקיים. שינוי במבנה הוא בהחלט אפשרי. אני רק רוצה להגיד משהו, זה לא אידיאולוגיה. זה לא אידיאולוגיה. אני אומרת שזה אפשרי. אני רוצה לומר לך מאיפה זה נובע. בעצם צריך לחשוב מאיפה זה נובע. כי אין היגיון לחבר את שני הדברים האלה. בגרמניה, אני לא זוכרת איפה הפרידו, זאת אומרת מאנגליה. זה היה ביחד והפרידו את זה, וזה היה פנים והפרידו גם אצלנו. הבעיה כשאתה חושב על זה היא שישנם נושאים שהם על התפר של איכות סביבה ונושאים אחרים, כלכליים בעיקרם, שאין לה תשובה חד משמעית. אחד אומר ככה והשני אומר ככה, ולא באמת יודעים איפה האמת. זאת אומרת, בוא נגיד אני יודעת מה, אסבסט גורם לסרטן, נקודה, מספיק גרגיר אחד שתנשום אותו, עוד 20 שנה אתה מקבל מזוטליומה, וזה מחלה לא נעימה. אין ויכוח על הדבר הזה. איפה שיש אסבסט מתעופף, לא טוב. כשזה מתחיל, נושאים הרבה יותר מורכבים, ואין מדדים נכונים, למשל על המחיר של החשמל. כל אחד זורק מה שבא לו, אולי אפילו אני. הבעיה, אין מוסד מחקרי שעושה life cycle analysis, זה עוד משהו שחסר לי פה קצת, שהוא גוף העל, והוא יודע לתת, נגיד שמדברים על המדדים האלה, שישנם מדדים מאוד מאוד מדויקים, לא רק מדדים של מדידה כושר, אלא מדדים אחרים. ואז כשיש לך גוף כזה, שהוא גוף הזה יכול להיות משותף לכמה משרדים, ולהביא את המספרים כמו שהם, ולתת חוות דעת מסודרת, ואז זה לא פופוליזם, ים המלח, בעיניי זה פופוליזם מוחלט, כי בלי הבריכה הזאת אין תיירות, אין סביבה ואין סביבה ואין התעשייה, ככה שלסגור את זה זה סיסמה נפלאה, אבל לא מעשית, אבל ללא קשר, אתה צריך איזשהו גוף מחקרי, יכול להיות בקשר עם האקדמיה, יכול להיות בתוך הסטטיסטיקה, הלמ"ס, כן. הסטטיסטיקה הוא כפוף ביחד איתה, ואז יש לך איזשהו גוף ניטרלי קצת יותר שיכול, גם כן לא פותר את הבעיה, אבל לפחות שם על השולחן, ואז את צריכה משילות, זה משילות, תבחרו באיזה מפלגה שנראה לכם שנראה לכם אוקיי, אני רוצה להתקדם, סמדר. שנייה אחת, יש גם אפשרות שבאמת להקים רשות סביבה ורשות אנרגיה. אנקדוטה מחייו של עיתונאי שמאשרת את מה שאמרת על הצורך בדאטה מוסכמת, זה שבוויכוח המאוד מורכב על מהם המחירים הראויים לאנרגיה סולארית, מהי הסובסידיה, אני כעיתונאי קיבלתי בתוך שבועיים מסוימים לפני כשנה, נחתו בתא המייל שלי דוחות של מחזיקים כ100 עמוד כל אחד, אחד של האוצר ואחד של המשרד להגנת הסביבה ואחד של ירום אריאב שעשה עבודה בשביל חברות האנרגיה הסולארית, ואחד של ירון זליחה, וכל אחד באופן מפתיע מהארבעה שרת בממצאים שלו בדיוק את התזה של המזמין. ועכשיו כעיתונאי גם, וגם כציבור, וגם כמקבל החלטות, לך תתמודד עם זה. אשר, אני רוצה לחזור אליך לפני שנפתח לדקות אחרונות להערות ושאלות מהקהל. שאלה שמעסיקה אותי ואותנו, אני חושב, בתקשורת לא מעט, ונשאלה הרבה פעמים מאז יולי-אוגוסט 2011, האם המחאה החברתית והדברים שעלו בה נעלמה והתאיידה כלא הייתה מניהולה של מדינת ישראל
אחרי כמה מענים כאלה ואחרים של הממשלה, כמו חינוך חינם וכן הלאה, זאת אומרת דברים שפתחו את הפקק ונתנו לאנרגיות להתפרץ ולהרגיע אותם, או שהיא פה שרירה וקיימת ואנחנו רק לא מאוד מודעים לזה ביום יום? תראה, המחאה מתה כמחאה, כלומר, אני חושב שאפשר לחלוק על זה, אתה לא רואה אנשים ברחובות ואתה לא רואה הפגנות ואתה לא, אבל כסמל, כשיח, היא חיה ועוד איך, היא פה. בין אם זאת שלי שעושה קורפטציה לשלטי המחאה, בין אם יש לך, יהיו לך בכנסת הקרובה לפחות 2 ח"כים מתוך המחאה החברתית, אולי 3 אם יוסי יונה ייכנס, ובוא נקווה. המחאה נעלמה בגלל שמחאות מטבען הן דבר מוגבל. בדרך כלל נמשכות כמה חודשים. אנחנו מסתכלים על הפנתרים השחורים, שאני לא חושב שאף אחד יכול לחלוק על ההשפעה שלהן על המדיניות של ממשלת ישראל, עם כל מה שנוגע לרווחה ושיקום שכונות וכו'. כל הפעילות שלהם נמשכה כמה חודשים. ההפגנה הגדולה ביותר שלהם הייתה בין 3,000 ל-4,000 בני אדם. מחאות בדרך כלל לוקח להם כמה חודשים, ואז הן קורסות בגלל כל מיני עניינים של אגו ועייפות ורעב וכו' וכו' וכו'. זה לא אומר שהמחאה אין השפעה. אם היית אומר ב-1970, מה, ה-60s לא עשו שום דבר, וייטנאם נמשכת וכו' וכו' וכו'. התנועה לזכויות האזרח של ה-60s הצמיחה 40 שנה אחר כך, נשיא שחור שקוראים לו ברק אובמה, שזה משהו שלא היה קורה בלעדיה. כלומר, ואני לא רוצה לדבר בכלל עוד לפני זה, על ביל קלינטון והילרי קלינטון, 2 היפים צעירים בשנות ה-60 שבעצמם קיימים ושרירים עד היום. מחאות נוטות להשפיע לאורך זמן, אז גם בבחירות הקרובות אנחנו לא נראה לזה איזושהי השפעה בכל מה שנוגע לתוצאות הבחירות. זה לא אומר שום דבר, בגלל שהדברים האלה נוטים להשפיע לאורך זמן, הם נוטים לחלחל. אני כן חושב שבסופו של דבר העניינים האלה של יוקר המחיה וסוגיות חברתיות וטייקונים ותספורות, מי ידע בכלל מה זה טייקון ומה זה תספורת לפני קיץ 2011? כלומר, הדברים האלה מחלחלים. אני חושב שגם עצם הכנס הזה בסופו של דבר התאפשר במידה מסוימת בזכות המחאה החברתית, שגרמה לנו, אוקיי, עכשיו אנחנו מודעים לדברים החברתיים, עכשיו בואו נתקדם שלב הלאה, בואו נביא את הדברים הסביבתיים, בואו ניצור את הקישור הזה, בואו נראה שסוסטיינביליטי זה לא רק סביבה, זה גם עניינים חברתיים, ושסוסטיינביליטי זה לא רק חברתיים, זה גם סביבה, שיש קשר הדוק, כי בסופו של דבר מדינה ששודדת, מאפשרת לטייקונים לשדוד את הפנסיות של האזרחים שלה, היא מדינה שמאפשרת לטייקונים לשדוד את מאגרי הגז שלה, או את האנרגיה שלה. כלומר, יש קשר הדוק, והמחאה היא פה, לא רק שהיא פה, היא גם תשפיע הרבה יותר. כלומר, עכשיו אם אנחנו נסתכל על זה עוד כמה שנים, אנחנו נתפלא כמה המחאה הייתה קיימת היום. אנחנו פשוט לא רואים אותה, כי היא באוויר שאנחנו נושמים, אז אנחנו לא שמים לב, אבל היא שמה, היא בהחלט שמה. אני יכול לאשר, נניח, אפילו אם אני חושב על צמד המילים צדק חברתי, הייתה לי הרצאה בפני קהל ביוני או מאי 2011, ואמרתי משהו על צדק חברתי, וכולם הסתכלו בי במבט מזוגג וזה, והיום זה חלק מהז'רגון, מהשיח ומהעולם הרעיוני של כל עשייה פוליטית בישראל. כן, סמדר? התייחסות קצרה, כי צריך לזכור שבאמת הדה-מרקר, יש לו דגל שהוא מוביל אותו בלפחות 2 או 3 אחרונות, ואני חושבת שלפני המחאה הוא טבע את המונח טייקונים. אני לא בטוחה שזה דווקא נזקף לטובתו. אני חושבת שזה מעשה לא נכון, המעשה הזה, אבל שוב, זה דיון מאוד מאוד רחב. זה הצליח, יש אנשים רעים, אלה שהשקיעו מיליארדי דולרים, באיפה שהמדינה נכשלה הם הצליחו, ואנחנו כולנו כועסים עליהם. זה בלי קשר לזה שצריך לגבות מהם את מה שצריך לגבות מהם. לא, אבל אני חושב שההצלחה שלו היא בעצם זה שמתווכחים על זה כבר שנה וחצי. אני מדברת על העיקרון, אבל משהו, 2-3 פסקאות על הממשלה, שנורא גם באותה, הממשלה שודדת ואוהבים לתקוף אותה. אחד, ששייך מאוד לסביבה, אנחנו מובילים בעולם בתחום של טיהור שפכים. אנחנו ראשונים בעולם, מתארים 90% מן השפכים שלנו. המדינה הבאה אחרינו, ספרד, מתארת בערך 27%. כדאי לזכור את זה. שנת המים באום תהיה השנה הקרובה שנת המים, ואנחנו נבוא עם הצעה לעולם לעסוק בטיהור שפכים בכל העולם. נושא נוסף של טיפול של ממשלה, ואני לוקחת משהו איזוטרי שבכל זאת קשור באיזשהו אופן לסביבה, אם כי לא הנושא של האנרגיה. כך למשל את נושא הביוב. במגזר הערבי
כשלפני 4 שנים 30% מן המגזר היה מחובר לביוב. היום 70% מן המגזר מחובר לביוב. השקעה ממשלתית בסדר גודל של 80%. למה? כי ידעו שצריך לתקן משהו שהיה פה מקולקל. דרך אגב, אף עיתונאי לא מתעניין בזה. כל העיתונאים, לרבות הדה-מרקר, לרבות, זה צריך היה לקרות, אבל זה קרה. אז זה לא בסדר, זה קרה. לא מתעניינים כי אומרים לי, ביוב זה מסריח, זה לא סקסי. זה לא סקסי, אני חושבת שזו חדשה מאוד מעניינת לציבור רחב מאוד. אני אומרת את זה לא כי אני מגינה, הממשלה זה גוף בעייתי, והזכירה בצדק רייצ'ל את אגף התקציבים, שמתנהג, שהוא באמת הרשות המבצעת בתוך הממשלה, ובאמת יש עם זה בעיה מאוד גדולה. אבל בתוך כל זה, כסיזיפוס, אני רוצה להגיד, אנחנו בכל זאת עולים במרומי הגבעה, אבל כשאנחנו נופלים אחורה, אנחנו לא נופלים לאותה נקודה. אנחנו בכל זאת התקדמנו באיזשהו צעד, ואני חושבת שככה אנחנו כל הזמן בכל זאת מתקדמים. תודה. הערות, שאלות? בבקשה. שלום. אני מורגד בואו, נמצא מגמה ירוקה, שתי נקודות ככה לגבי הדברים שממש תפסו אותי. אחד, אני חושב שיש פה קריאה לא מדויקת של המחאה החברתית בהקשר של הנושא של השיח הסביבתי, האם הוא היה קיים או לא קיים בתוך המחאה. אני חושב שאנחנו כבר לא נמצאים בעולם שבו יש סביבה ושם נמצאת חברה, אנחנו נמצאים בעולם אחר, בעולם הקיימות, שבו הסביבה והחברה נמצאים. בעצם העובדה שהיה דיבור, אמרנו פה ים המלח, והיה דיבור על חוק הווד"לים, גם אם אנשים לא ידעו מה ההשלכות של חוק הווד"לים, ולחוק הווד"לים לדוגמה ברפורמה לתכנון ובנייה, שדובר גם, דובר הרבה על צרכנות ותרבות צריכה וטייקונים ופערים חברתיים, וזה הנושאים שאנחנו בתור אנשי סביבה ותיקים יודעים שהם במהות של העשייה. בעצם העובדה שהם נכנסו לתוך השיח החברתי, אני חושב שיש פה הישג מאוד מאוד גדול, ויש פה המון סביבה בתוך המחאה החברתית, שאולי אנשים לא יודעים להגדיר שהיא סביבה, אבל אני חושב שהמהות והגדרה זה לא לב העניין. והעניין זה שאנשים יודעים לדרוש ולבקש מה זה עבורם חיים נכונים, ראויים וצודקים. היה פה הרבה עיון על הנושא של סתיו שפיר, על הקטע של המים והחשמל. אני קצת הרגשתי תחושה, אני לא הולך להצביע לסתיו שפיר, אבל אני חושב שעצם העובדה, זה לא רלוונטי, אני חושב שעצם העובדה שפעם אחר פעם הרבה דברים שקשורים ליוקר המחיה מתגלגלים לצרכן, אם זה הפרטה של המים בעליות שבסופו של דבר הצרכנים משלמים יותר, ואם זה נושא של משק החשמל, שאפשר להגיד הרבה דברים, דיברת סמדר על התייעלות אנרגטית, אפשר לעשות עוד הרבה מאוד דברים ברמה מבחינת הממשלה, שהצרכן ירגיש בסופו של דבר בכיס שלו. אז לי באופן אישי זה צורם, הנושא שבו הצרכן שמעמיסים עליו כל כך הרבה, כבר באמת לא מסוגל לספור את זה, ואז אנחנו באים ואומרים לו, אתה לא מבין באמת את הדברים. זה נכון שיש אחריות גם להסביר את הדברים ועליית מחירי דלק ודברים כאלה. והדבר השלישי, וזה מאוד מאוד חשוב להגיד, הרבה מאוד דברים דיברתם עליהם שקורים, יש עוד המון אתגרים שלא דיברנו עליהם, הנושא של תחבורה ציבורית לדוגמה, כאן בתל אביב, זיהום אוויר, גוש דן, מדינת ישראל, 1,500 אנשים כל שנה מתים מזיהום אוויר, שמקורו בתחבורה ומהיעדר תחבורה ציבורית ראויה ונורמלית כמו שמגיע לנו, וחבל שהנושאים האלה לא עלו, אבל אני חושב שיש לנו דוח, נכון. בבקשה. הנושא הכלכלי, הנושא של הקיימות. שיח של מי? גם נגיד בדמר אין מספיק חיבור, וגם לא בממשלה. אין מספיק חיבור בין העלויות, בין בעצם, אני נקרא לזה בצורה יותר מדויקת, בין הכלכלה
תודה. בבקשה. אם יהיה משהו קונקרטי יותר, כדי שיותר אנשים יוכלו. בבקשה. שמי צבי ליסר, אני אדריכל ברוב עוונותיי ועוסק בנושא של בנייה ירוקה עוד משנות ה-80 לפני שזה היה אופנתי, ואני רוצה לספר לכם כמה דברים מזווית הראייה שלי כאחד שמנסה לשכנע גם רשויות וגם לקוחות פרטיים לבנות בנייה ירוקה. אני לא, זאת הרצאה של 3 שעות, אני רק אומר זה לפעמים סיפור בלתי אפשרי. דוגמה אחת בקיצור, בית ספר תיכון ירוק שתכננו אותו ירוק מכל הכיוונים, כולל גגות ירוקים ותאים פוטו-וולטאיים וניצול אנרגיה גיאותרמית וכולי. לא הצלחתי לשכנע 2 ראשי עיר שהתחלפו באותה עיר להכניס רק צנרת תחנה בהשקעה של 400,000 שקל לחיבורים של תשתיות בעתיד. זאת אומרת, יש פה איזו נקודת חילוף שצריך להתמודד איתה. עכשיו, אני מזכיר גם את עניין פרחי הבר. כולם זוכרים את התקופה שכלניות ונרקיסים היה דבר בכל צנצנת בבית, והתרבות הזו של אי קטיפת פרחי בר יכולה כמובן לשמש דוגמה טובה גם לנושא של החדרת הנושא של, אני מדבר על בנייה ירוקה, אבל גם על דברים אחרים. אני מצהיר כאן שאני נוסע במכונית קטנה ובצבע לבן, אני לא נוסע במכונית שחורה גדולה. אני חושב שצריכה להיות חקיקה או מסע יחסי ציבור, לא יודע איך לקרוא לזה, ואני יכול להרשות לעצמי לקנות מכונית גדולה או שחורה. יש פה לפעמים איזה מין תדמית כזאת שמי שנוסע במכונית שחורה או גדולה הוא יותר עשיר והוא מקרין החוצה. הצפיפות בכבישים הרבה יותר גדולה. מכונית שחורה היא יותר מסוכנת, היא גם מבזבזת יותר אנרגיה, כי המזגן של מכונית שחורה צורך הרבה יותר אנרגיה כדי לקרר את המכונית וכו' וכו' וכו'. אז אני מציע כמו מסע פרחי הבר, מסע להחדרת התודעה של נסיעה במכוניות קטנות. אני לא נכנס עכשיו היברידי, לא היברידי, מדבר באופן עקרוני. עכשיו, דבר נוסף, ניצול המרחב התת-קרקעי. המדינה הקטנה שלנו, דרך אגב, אני עשיתי עבודה למינהל מקרקעי ישראל, שמשמשת בסיס לתמ"א 40, מי שמכיר, ניצול המרחב התת-קרקעי למטרות אזרחיות. ואפשר לעשות בריכות שחייה, יש דוגמאות בסקנדינביה, בריכות שחייה, מרכזי ספורט, במרכזי הערים, לא צריך לנסוע לקאנטרי קלאב מחוץ לעיר, אפשר לרדת במעלית מהבית למרכז ספורט. מתחת לאדמה. והדבר הזה יכול לשמש גם כמקלט המוני, מדברים על מקלוט וכו' וכו', זאת אומרת אפשר, יש דוגמאות אמיתיות בסקנדינביה שאפשר זה. ומילה אחרונה לגבי העניין שמיקי הזכירה פה לגבי משרדי ממשלה, לפי דעתי מבחינה פסיכולוגית כרגע אני חושב כן צריכה להיות כתובת אחת שנקראת המשרד, לא יודע איך, להגנת הסביבה או איך שזה לא יהיה, שירכז אצלו באמת את כל הנושאים שיש להם הקשרים ישירים לנושא גם בתחום התחבורה, בתחום הבנייה, בתחום האנרגיה וכו' וכו'. איך עושים את זה אני לא יודע, אבל מישהו צריך להתלבש על העניין הזה. תודה. תודה, אני מוכרח להגיד שאני מזדהה בכל איבר שלי מה שאמרת על המכוניות. לא היה, אני חושב, בקריירה העיתונאית שלי טור שקיבלתי עליו יותר נאצות, טוקבקים ומיילים עוינים מאשר טור שכתבתי על התופעה הזאת של 4x4 ענקים בתל אביב שעומדים על המדרכות ואני עם הילדים הקטנים שלי מנסה לעבור, למצוא איזה נתיב ולעבור, וזו תופעה מכל הבחינות מזעזעת. בבקשה, שם בסוף.
שירותים במקום מוצרים, ולצריכה משותפת שמי שיעסוק בה יעשה כסף. אני לא נגד כסף, אני בעד. לגמרי, אבל אני לא רואה איך מדינה יכולה לקדם את זה, יש לה עשרות כלים ודרכים לקדם את זה. צריכה להיות סינגל מיינדד, שזה נושא שחשוב לה, ואז כל הכיוונים היא יכולה לקדם את זה. בתמריצים, בחקיקה, לא צריך פה חקיקה האמת, אבל אפשר ולסות שיטות. בחינוך, ומה שנאמר פה, תראו, כמו עם המכוניות, הרי בן אדם קונה את המכוניות, ניקח דוגמה אחרת, שמעתי את זה היום בשיעור לשיווק, בן אדם קונה רולקס לא בשביל לראות מה השעה, נכון? לא בשביל לראות מה השעה, זה ברור שלא. כל פעם שאתה קונה משהו, אתה קונה זה ערך מסוים. עכשיו, אם במדינה הערך הוא כזה שכמה שהמכונית שלך גדולה יותר, שחורה יותר, אני לא יודעת מה זה, אתה יותר גדול ונחמד. לא, במקרה הזה זה ערך עצמי, זה לא ערך. לא, אבל זה ניתן לשינוי, כי רולקס, הדברים האלה ניתנים לשינוי. אחד מחליט שזה ככה, ואתה רואה במדינות אירופה, בחלקים מסוימים של האוכלוסייה, שינוי. אבל הם לא... זה לא רק בעלי ההון. כי יבואו אוקיי. בעלי ההון אחרים, שלהם זה כן יהיה אינטרס. זה לא... חברים, כל בעל חנות לא רוצה, קיבלתי, לא צריך להיות בעל הון. אגב התייעלות שצריך אנרגטית, לפחות. מסר של התייעלות שעונית. השעה מאוחרת ואנחנו צריכים לנעול את הערב. אחרון אולי, בבקשה, אחרון להיום. האחראים, נקרא להיות בנושא תחבורה ציבורית בישראל, שאנקדוטה קטנה. התייחסו כאן לנושא של נושא הגומלין עם אגף התקציבים באוצר, שמשמש בתור חסם ובעצם כרשות מבצעת. אבל לא הזכירו כאן את היחס ויחסי הגומלין בעצם בין ממשלת ישראל לבין השלטון המקומי. שגם השלטון